רציתי לעשות איזה סרטון, תסתכלו, עכשיו. זה בשביל פתיח לערוץ החדש שלי, שלי ושל חברים שלי. זה בשביל הפתיח. דיגוקי. מה שרציתי לעשות זה להגיד לכם על הדברים החדשים שיש לי בערוץ, שלי ושל חברים. אני ניסיתי לעשות את זה מקודם, אבל לא עבד לי. אז פה אני רוצה רק להגיד שהערוץ הקודם שלי לא העליתי בו הרבה סרטונים בגלל שאני הייתי עסוק בזה, לא היה לי אינטרנט טוב אפשר להגיד. מצטער על זה ותראי. זה היה בסרטונים הבאים שלי, האיש שלי, של אופק ושל אורל, אז יאללה ביי. אני חושב שזה סרטון קצר, רק רציתי להוריד לכם את הפתיח החדש.